אנשים אומרים לי, זה לא מדויק לי. אני שומע את זה, אני ממש מתרגז. לא מדויק לי, זה בדיוק מה שלימדו אותנו בבית ספר. לא לימדו אותנו איך לעבוד עם המיינד שלנו. לימדו אותנו שצריך להיות מדויק לי. משהו חסר לי. כל הזמן, אם זה היה בדיוק מדויק לי, אז הכל היה טוב. אבל זה לא מדויק לי, כי יש לי איזה מחשבה איך היה אמור להיות מדויק. וזה מייצר לי סבל. היה חבר שלי שהיה גדל בכפר שמריהו, אבל הוא היה משפחה הכי ענייה בכפר שמריהו. הם לא היו, מה זה עניים? הכל יחסי, כן, היה להם מלא כסף. הכל בסדר. אבל באופן יחסי הוא היה ילד הכי עני בבית ספר. והוא כל הזמן מסתובב עם תחושת חוסר. כי בעיניו, בצורה שהוא הסתכל על הדברים, במיינד פריים שהיה לו, הוא אני חברו בחוסר. אז זה שם הבעיה. מדויק לי? זה מדויק לי. אני רוצה לדבר איתכם על מיינדפולנס, כי אני חושב שלא מלמדים איך להתייחס לחיים נכון. כי כשאני נוסע בפקק לעבודה, ואני תקוע בפקק ומבואס, אני נוסע לעבודה שאני לא אוהב, ואין לי כוח, ואני מרגיש שהחיים הם סתם, נכון? זה תופעה מאוד ידועה אצל אנשים. איך אנחנו אומרים, אנשים נמצאים באיזה דיכאון קל חבוי. זה החוויה האנושית, איזה אי מרוצות כזאת. אז מה אני אומר לעצמי בפקק הזה? זה לא מדויק לי? זה הדבר? אני צריך לדייק את הדבר הזה? לא. אני רוצה לתת שלושה דברים בגישה של מיינדפולנס, שאיך תשנו את החוויה שלך כשאתה תקוע בפקק. אז דבר ראשון, מה שאנחנו רוצים להגיד, זה ריפריימינג. כלומר, לשנות את המסגור שלך. שימו לב, הרי חרדה והתרגשות הם מאוד דומים. כשאני מתרגש לפני משהו מגניב שהולך לקרות לי, ואני חרד, התופעה הגופנית זה מאוד דומה. ריפריימינג זה לשנות את המסגרת. אם אני יושב בקיץ, מזיע, משתגע מזיעה, ואומר לתמי, יאו, איזה כועל נפש, אני מזיע, ואם אני בחורה, איפור נוזל לי, וואו, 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 ולמחרת, אני הולך לסאונה, ומשלם כסף, ואומר, איזה כיף להזיע, איזה טוב זה. אז מה זה, אם לא מסגור? אז אנחנו צריכים לשים לב, מה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. ו-change your story, change your life. שנו את הסיפור שאתם מספרים לעצמכם. שנו אותו. אז על ידי, מהסיפור אני רוצה להגיע לזה של איך אני מתאר את המציאות שלי. אני נוסע לעבודה, מבואס, תקוע בפקק. אני יכול להגיד את עצמי, יכולתי עכשיו להיות בתאונה. יכולתי עכשיו, הרופא התקשר להגיד לי שיש לי סרטן. עכשיו, אתה אומר, לחשוב מחשבות נגטיביות? לא, זה לא מה שאני אומר. זה להגיד, אם עכשיו הרופא היה אומר לי שיכול להיות שיש לי סרטן, ואחרי זה הייתי מקבל הודעה מהרופא שזה טעות. אוי, איך הייתי נוהג לעבודה. תן לי את כל הפקקים בעולם. איזה כיף. קיבלתי הודעה מהבנק שאני פושט רגל. פתאום הכל בסדר, זו הייתה טעות. אני נוסע לעבודה מאושר. מה השתנה? פתאום הסתמיות הזאת שנסיעה לעבודה בפקק נראית לי כל כך כיפית. ואז מה קורה לי? אני בהודעה. אז אם קשה לכם להיות בהודעה על הרגע הזה של הפקק בדרך לעבודה, סתם דוגמה, כן, יש אלף דוגמאות כאלה, או האדם שאתם חיים איתו שהוא לא מדויק לכם, אז תחשבו כמה דברים גרועים יכלו לקרות. והם לא קרו. וואי, איזה יופי. איזה יופי, איזה כיף. סתם שמש בחוץ, ואני עסוק בבעיות הקטנטנות שלי. איזה כיף, אין לי, לא, צרה איומה. וואו. הודעה. זה קוראים הודעה, אנשים לא מבינים הודעה, זאת הודעה. איזה כיף שהדברים הם בדיוק ככה. כי הם לא מדויקים בדיוק כמו שהם. יכול להיות הרבה יותר גרוע, הודעה. זה שמש נעימה, איזה יופי. איזה כיף. אני פה בחוץ חי, נושם, הודעה. יכול שאני מתרגל הודעה, זה בעצם אני אומר, מדויק לי בדיוק כמו שעכשיו. איך אומר רבי נחמן? במקום לחפש את המדויק, תבקש את מה שקיבלת. תגיד, וואי, זה מדויק לי, עכשיו בדיוק מה שככה. זה הודעה. לכן הודעה זה הדבר הכי חשוב. כי הוא אומר, זה בסדר, זה מדויק בדיוק כמו שזה פה. אני לא רק מדויק, אני אומר על זה, תודה. תודה. אוקיי, אז אמרנו, ריפריימינג, הודעה. והדבר השלישי שמאוד חשוב, ומסבירים אותו במיינדפולנס, זה המהות, זה להיות בחושים ולא בחשיבה.
מה זה אומר? אני יכול לחשוב על היד שלי, כל מיני מחשבות, היד, יש לי יד גדולה, יפה, יש לי יד של פסנתן, אני באמת חושב, איזה יופי, איזה יופי, זה לחשוב על היד. אני יכול להרגיש את היד. להרגיש, מה התחושה בתוך היד? קצת קור יש לי פה, ואני ארגיש קצת מתח, קצת כאב כאן. מרגיש את היד שלי. מה? בין לחשוב על היד לבין להרגיש את היד. זה כל המיינדפולנס, זה כל הזן. כששני מורי זן והתלמיד נסעו לטייל בערים, הם נסעו איזה עצירה קטנה, יושבים, והתלמיד אומר למורה, תגיד, המורה, מה זה הזן? זה תמור שאותו, מה משמעות החיים? כן? איך אני מגיע למקום הזה שהכל בסדר? אז המורה אמר לו, תקשיב, אתה יכול להקשיב למעיין שמרחוק? אמר לו, לא, אני לא שומע, תתאמץ יותר. ומה זה תתאמץ יותר? זה לא מאמץ, זה לפתוח את המודעות. להיות יותר נוכח ברגע הזה. ברגע שאתה נוכח יותר ברגע הזה. בתחושה, לא בחשיבה. זה לא עומדים בבית ספר. להיות נוכח, פרסנט. אני מרגיש את הגוף שלי. זה מה שאנחנו אומרים בפקק. תרגיש את הגוף שלך. את השמש על החלום. תנשום, תרגיש את הנשימה שלך, אתה חי. ציפור עוברת, פתח חלון, פתח חלון, ציפור, ריח של אביב. במקרה שלנו זה ריח של חורף, למרות שזה נראה כמו אביב. תהיה נוכח, תהיה פרזנט, אל תחשוב על היד, תרגיש את היד. אל תחשוב על העולם, תרגיש את העולם דרך כל החושים שלך. ואז אני נוכח ברגע הזה. אני לא חופר וחושב, אני נוכח. לכן כשאתה בא להופיע מול קהל ואתה במתח מאוד גדול, סתם זאת דוגמה ממש טובה, אז קודם כל החרדה והתרגשות הם אותו דבר. אם אני בתחושה הגופנית הם מאוד דומים, זה רק תחושה גופנית. ואם אני מוכן להיות, במקום להתנגד למציאות שלי, להגיד זה לא מדויק לי עכשיו, הייתי צריך להרגיש קול, תהיה עם בדיוק עם מה שיש, ההתרגשות הזאת, הלחץ הזה, הכאב הזה, לא רק זה, אלא תקשר את זה ודבר על זה, ופתאום אתה בנינוחות, אתה מדבר מול קהל. כי אתה נהנה מההתרגשות הזאת, כי אתה איתה, אתה לגמרי איתה, עם מה שיש, ופתאום זה נהיה מדויק לך. וכשזה מדויק לך, זה בסדר גמור. איזה כיף להתרגש מול קהל, ואיזה כיף לדבר על ההתרגשות שלי. גם מול קהל, גם מול דייט. אז כמו שאמרנו, אני רק אחזור, לא מדויק לי. מדויק לי זה בדיוק להגיד, אף פעם לא טוב לי, זה צריך להיות חסר לי זה, חסר לי זה, למה לא קניתי את זה בבלק פריידי? זה לא, זה מדויק לי. לא קשור למדויק לי. זה מה שיש, זה מדויק מהמהות שלו, כי זה מה שיש. ואז אני יכול לעשות מסגור אחר מחשבתי, דבר ראשון, ספר סיפור אחר, שנה את הסיפור או שחרר את הסיפור. ואם אתה לא יכול לשחרר את הסיפור, אז שנה את הסיפור שאתה מספר לעצמך. תהיה בהודעה, כי יחד להיות זוועה. אתה יודע, איזה יופי. אם לא, אתה לא יכול להיות סתם בהודעה על השמש היפה הזאת, אז זכור שיחד להיות הרבה יותר גרוע, והיית מודה רק על הסתמיות הזאת. ודבר שלישי, תהיה בחושים. במקום לחשוב על העולם, תריש את העולם. אני נושם, אני באוטו שלי, פותח חלון, שומע ציפור, וואו, איזה יופי.